שלום לכם אנשים יקרים, היום אנחנו נדבר על סיפור זיכרון השואה בגוף ראשון, ועכשיו מתחילים. איזה יופי, אז אנחנו מתחילים סיפור זיכרון השואה בגוף ראשון. מה נשמע? מצוין, ותודה רבה שהזמנת אותי. בשמחה, בשמחה. אז אני ככה רוצה לצלול בעצם לשאלה הראשונה שלנו, איך הגעת לרעיון הזה? אז כשהבת שלי הגדולה רז הייתה בתיכון, היא התנדבה להיות עם שורדי שואה בכפר סבא, איפה שאני גר, ובמסגרת הפעילות הם החליטו להקים עמותה. ילדים בכיתה י"א, יחד עם שורדי השואה, והיא ביקשה ממני להצטרף, כשמטרת העמותה הייתה לראות איך משמרים את הזיכרון, כי שורדי השואה רובם כבר לא איתנו, ומי שאיתנו מאוד מבוגרים. ויום אחד אני מוצא את עצמי מול תלמידי תיכון, תלמידי יסודי, בבית ספר בכפר סבא, לתת להם הרצאה, ואני לא מצליח לדבר, כי יש המון המון רעש, ואז התחלתי את ההרצאה שלי בפנטומימה, וראיתי שבזווית הדלת, הדלת לא סגורה עד הסוף, וברגע אחד אמרתי להם שאבא שלי שורד השואה, מחכה להם בחוץ, מה שלא קרה, ובבת אחת נהיה שקט כי כולם חיכו לו, וזהו, פתאום הפכתי להיות הוא. יפה, יפה, אז דרך אגב גם מה התגובות שבעצם קיבלת? אז היה מדהים, כי בפעם הראשונה שסיפרתי את הסיפור בגוף ראשון, כאילו אני אבא שלי, אני מדבר איתך לפני 11 שנה, כן. קודם כל הילדים וגם המורות היו בהלם, אבל הם הקשיבו, כי כל אדם בעולם מאוד אוהב לשמוע סיפור. עוד לא נולד האדם בעולם שלא אוהב לשמוע סיפור, והצלחתי להחזיק אותם 50 דקות, נכון. וכשנגמר הסיפור, הילדים התחילו לשאול שאלות. אז גם איך להעביר את זה? כאילו, אתה יכול לספר סיפור הכי טוב שבעולם שנשמע הכי מושך, אבל אם אתה לא יודע איך להעביר את זה, נכון. אז זה לא יעזור. אז לשמחתי, אני נולדתי על הבמה, אני גם עוסק בהדרכה, אז הקטע של לעמוד מול קהל הוא לא עזר לי, אבל שאלת מה התגובות היו, ומהשאלות שהילדים שאלו, הבנתי שהיה קשב מאוד מאוד גדול, וילדה אחת חמודה, שאלה אותי, אפילו קרא לי בשם אבא שלי, שאלה אותי, פנחס, רציתי לשאול שאלה. אמרתי לה, בוודאי, האם חיה אחותך הגדולה עדיין חיה? וזה בעצם אומר שהיא הקשיבה, ואחר כך המורה אמרה לי, תגיד לי, זה היה מתוכנן? אמרתי לה, לא, ממש לא. אז היא אומרת לי, אני לא מאמינה לך, אבל שנה הבאה תבוא לכאן שוב, ונתנה לי גם טלפון של מורות נוספות, וככה במשך 7 שנים, סיפרתי את זה בכפר סבא כמה פעמים בגוף ראשון, בלי שאף אחד ידע מזה. אז כל הזמן, זה בעצם חוזר על עצמו. נכון. נשים לא... בסבא שנים קרה דבר משמעותי. גיסי שמוליק שאל אותי יום אחד באיזה אירוע משפחתי, מה החלום שלי בהקשר הזה, האמת היא שלא הייתה לי תשובה. אבל אחרי כמה שניות של מחשבה, פתאום אמרתי לו שהחלום שלי זה כמו שאני מספר בגוף ראשון. אני רוצה שמאות ואלפים יספרו את הסיפור גם כן. כי ראיתי שזיכרון שבא לידי ביטוי באמצעות סיפור, כן. זו דרך מאוד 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 אפקטיבית לשמור אותו. אני אתן לך אפילו סיפור קטן בהקשר הזה. בבקשה. לפני 5 שנים אני מסיים לספר את הסיפור בכפר סבא לילד בכיתה ה', הוא ניגש אליי בסוף הסיפור, ואומר לי, דודי, אני זוכר את הסיפור בעל פה. אמרתי לו, מה זאת אומרת, איך זה יכול להיות? הוא אומר לי, שנה שעברה הייתי בכיתה ד' בבית ספר אחר. כן. היית אצלנו וסיפרת את הסיפור שזה מראה, מראה כמה סיפור הוא בעצם מייצר זיכרון מאוד מאוד אפקטיבי. וקמנו, חברו אליי אנשים טובים, קודם כל שותפי נועם אלמוג, ששותף שלי 21 שנה בחברת הדרכה, יצר את הקורס, בנינו קורס, צירפנו את מירי שחם, וצירפנו עוד כמה שחקנים, עמי סמולרצ'יק ותומש, ולימור גולדשטיין, ואסתי זקיין, וביחד יצרנו קורס, שמכשיר אנשים כמוך, כמוני, רובם דור שני, אנשים חלקם כבר יצאו לפנסיה, אבל יש גם חבר'ה צעירים, ובעצם יצרנו קורס שמאפשר לכל מי שרוצה, איך לעמוד מול קהל ולספר סיפור, זה קורס של 9 מפגשים, לאחר מכן אנחנו גם עושים מפגשי חזרות,
ובעצם אם אתה מגיע עם רצון, ואתה מוכן להצטרף לעמותה שהקמנו לפני שנתיים, שנקראת בגוף ראשון, ואתה אומר, אני דוראל, או אני דודי, או אני מר ישראלי, רוצים להשתתף במזם ולספר סיפור, כל מה שאתה צריך לבוא, זה פעם אחת עם סיפור, בין אם זה שורד או שורדת שם המשפחה, או סיפור שאתה מאמץ, ודבר שני שאתה צריך לבוא זה עם רצון, ומי שרוצה עומד מול קהל, ויש לנו כבר עשרות רבות של אנשים שעברו את הקורס, וכבר מספרים את הסיפור. מדהים, מדהים. אז בעצם מה מיוחד בסיפור כאמצעי לשימור הזיכרון? אז תראה, זאת שאלה מצוינת, כי יש המון דרכים לשמר זיכרון. למשל, ללכת למוזיאון יד ושם, או ללחמי הגטאות. כן, כולנו היינו שם. כן. אפשר לקרוא ספר, אפשר ללכת לראות סרט, אפשר לנסוע לפולין. יש המון דרכים לשמר זיכרון. אנחנו הבנו שהדרך הכי אפקטיבית לשמר זיכרון, זה באמצעות סיפור. דרך אגב, ככה אבות ואימהות גידלו את ילדיהם לפני אלפי שנים, עוד לפני שהיה אפילו כתב היתדות. ככה אנשים העבירו מסרים באמצעות סיפורים. וכמו שאמרתי מקודם, סיפורים על המשפחה וזה. גם סיפור איך לעבור את הלילה בשלום ואיך לשרוד את היער. כן. אין אדם בעולם שלא אוהב לשמוע סיפור, ואנחנו רוצים להגיע למצב שתוך שש שנים יהיו לנו 2,000 שגרירי זיכרון בכל הארץ, בכל יישוב, שכל ילד בישראל יוכל להיחשף לסיפור של שורד או שורדת שואה, או חסיד אומות עולם, כי שוב פעם סיפור זו הדרך האפקטיבית ביותר לשמר זיכרון. מדהים. אוקיי, אז תראה, אז מדוע לספר בגוף ראשון? הרי לא באמת היית שם. הרבה שואלים אותי, רגע, לא באמת היית בשואה. אז קודם כל, לשמחתי, לא הייתי שם. כאילו, אז איך אתה באמת יכול להתחבר לזה? זה מדהים שאתה, אתה כשחקן, מציג את עצמך על במה, מציג את הסיפור של אבא שלך, אז כאילו, וואו, זה... אז קודם כל, אנחנו, חשוב לי להעביר מסר, אנחנו לא מחפשים שחקנים, אנחנו גם לא מלמדים את האנשים לשחק. אנחנו כן אומרים לאנשים, תיכנס את הדמות. מה שם אבא שלך? יכולנו לברכה, תודה גרשון. יופי. אז אם אתה עכשיו נכנס לדמות של אבא, אתה מרגיש שאתה הרבה יותר קרוב אליו, כי אתה לא דוראל, אתה טוביה. זה כמו שאני, כשאני עולה לבמה, אני לא דודי, אני פוליק, שזה השם הבלגי של אבא שלי, ואבא שלי שיבדל לחיים ארוכים. כשאני נכנס לגוף ראשון, קוראים שני דברים מדהימים, ולכן טוב ששאלת את השאלה. פעם אחת, אני הרבה יותר מחובר לאבא, וצריך להבין שרוב האנשים שמגיעים למיזם הזה, באים עם קשר משפחתי. אבל הדבר היותר מעניין, זה שברגע שאני מספר את הסיפור בגוף ראשון, הקהל הרבה יותר קרוב לסיפור. כי אני יכול לספר את הסיפור בגוף שלישי. אבא שלי נולד... ניסית לספר את זה בגוף שלישי? מעולם לא. מהרגע הראשון סיפרתי בגוף ראשון. אבל זה מעניין שאתה שואל, כי יש הרבה מאוד אנשים שבאים למיזם שלנו, אחרי שהם כבר סיפרו את הסיפור בגוף שלישי, הרבה פעמים, וכשפתאום הם מספרים בגוף ראשון, הם חווים את מה שכרגע אמרתי לך. הם גם מרגישים הרבה יותר קרובים לאימא או אבא. כאילו, כן. וגם הסיפור הרבה יותר קרוב לקהל. אני חייב לספר לך סיפור. בבקשה. לפני שנה סיימתי קורס בחיפה, ניגשתי אליי אחת המשתתפות, בסוף הקורס, ואומרת לי, תשמע, דודי, היה מדהים, אני מפה הולכת לבית הקברות, להגיד לאימא שלי סליחה. אמרתי לה, למה? אז היא אומרת, בעקבות הקורס, הבנתי מה אימא שלי עברה, ואני לפני 7 שנים, כשנפרדתי ממנה, נפרדנו בריב, ואני פשוט מבינה היום, בגלל שבחודשיים של הקורס הייתי ממש היא, ממש בתוך גופה, אני פתאום מבינה כמה לא הבנתי אותה, וזה מאוד מאוד ריגש אותי, אני חייב לציין. כן, אני תמיד מזכיר לי, שגם אבא שלי זכון לברכה משהו נפטר, ודעת, עד שלא מאבד איזה מישהו קרוב אליך, עכשיו, אתה מדבר על זה שאתה משחק את הדמות, אתה נכנס לדמות. עכשיו, בלי להיכנס לדמות, אני הבנתי שבסוף, אם אתה מאבד מישהו שהוא קרוב אליך, אתה מתחיל להבין את החיים יותר ויותר. ואני מגיע ל-29, הבנתי מבחינתי את החיים. לפני 3 שנים זה קרה. קצת יותר. וכאילו אני מבין שצריך להיות אנשים יותר טובים, צריך... בסוף, אתה יודע, אתה מבין מה אתה רוצה מעצמך בחיים, תמיד את הנקודות, תמיד לאן ללכת, אתה מבין יותר על עצמך. Okay. עכשיו, זה או שאתה הולך לכיוון של אני נכנס לסוג של דאון כזה, mm-hmm.
או לא, אני למד מהחיים האלה, אין מה לעשות, תעצו, עוברים את זה, ועושים משהו הרבה יותר גדול, משהו שלא יעזנו. זה מגיע פשוט. בצי זה אכן הגיע. וזה מדהים, נכון. שאתה מספר בדיוק על הסיפור שהיא סיפרה לך את זה. נכון. וזה זה, זה בעצם היתרון. אני חייב לציין שיש לא מעט אנשים בישראל שמספרים את הסיפור בגוף שלישי, כבודם במקומם, זה גם מצוין. בכלל, אני חושב שכל עוד אנחנו דור שני, וגם הילדים שלנו דור שלישי, או אזרחים נוספים, כן. יספרו את הסיפור, אגב, לא רק ביום הזיכרון. זה עוד נקודה חשובה. אחת ממטרות המיזם שלנו ושל העמותה בגוף ראשון, זה לספר את הסיפור גם בימי חול רגילים, וכבר התחלנו. יש לנו כבר, תכף אתה תשאל אותי בטח איפה כבר עשינו את הקורסים, אבל עשינו, ממש בימים אלה, אנשים מספרים את הסיפור בכמה בתי ספר בישראל, ולאט לאט העסק הזה תופס תאוצה. יפה. אוקיי, אז בעצם היה הרגע שהחלטת להפוך את הדבר הפרטי שעשית במשך 7 שנים, זה מיזם ארצי. אז כמו שאמרתי מקודם, זה היה הרגע שבו גיסי שאל אותי מה החלום, ואגב זאת שאלה שאני מפה פונה גם לצופים שלנו, תשאלו את עצמכם מדי פעם מה החלום שלי, ו... ותראו לאן זה לוקח אתכם, כי אם שמוליק לא היה שאל אותי מה החלום שלי, כנראה שהייתי ממשיך לספר את הסיפור הזה 3 פעמים בשנה, בכפר סבא, ב3 בתי ספר, ומעט מאוד מהילדים היו נחשפים לזה. אבל היה לי את המזל שמישהו שאל את השאלה הזאת אותי. כמו שאמרתי מקודם, לקח לי זמן, אבל קפצתי למים. לשמחתי יש לי שותפים, גם חכמים וגם מקסימים, שעוזרים לי. מצוין. ומה שעשינו לפני הקורונה, עשינו כבר 3 קורסים, 2 בתל אביב, בשיתוף חברת הפניקס ובנק דיסקונט. הגיעו לשם אנשים מכל הארץ גם. עשינו לאחר מכן קורס בחיפה לתושבי הצפון, שנפסק ל3 חודשים באמצע בעקבות הקורונה שפרצה לפני 2 שנים. מה לעשות, הקורונה, שבשת. אבל עם כל הכבוד לקורונה, בשנתיים מאז הקורונה, הצלחנו להגיע כבר ל-12 קורסים, גם בתעשייה האווירית. נצא. עשינו 3 קורסים, עשינו קורסים בשיתוף ובסבסוד, עיריות כמו רעננה, גבעתיים, רמת גן, היינו בקורס ברמת הגולן, במועצה אזורית בשרון, מעולה. לב השרון, דרום השרון, אנחנו עכשיו עושים קורסים במועצה אזורית ברנר, במועצה מקומית שום, אנחנו מחכים לתל אביב ולערים גדולות נוספות, אנחנו פה באולפן בראשון לציון, אנחנו מחכים כל רגע שעיריית ראשון לציון תיכנס למזמן, בסוף אנחנו נגיע לכל מקום, כי כשחולמים נכון, עם הדבר הנכון, מגיעים למקום הנכון. אז מגיעים למקום הנכון, חד משמעית. יפה. אוקיי, אז בעצם מה הן מטרות המיזם? אז קודם כל מטרת העל של המיזם היא להנגיש את זיכרון השואה באמצעות סיפור, בגוף ראשון. המטרה השנייה זה להביא את זיכרון השואה לכל הילדים בישראל, ולאו דווקא ביום הזיכרון. זאת נקודה שאני רוצה רגע להתעכב על הדורל ברשותך. בישראל הרי יש יום אחד שהוא ליל הסדר, יש יום אחד שהוא ראש השנה, יש יום אחד שהוא סוכות, ויש גם יום העצמאות, ויש גם יום הזיכרון. גם לחללי המערכות שלנו, זיכרונם לברכה, וגם לשואה. יש משהו ביום הזה שהוא מאוד מאוד קדוש, אבל כשהוא נגמר חוזרים לשגרה. ואותי דווקא מרתק לראות ילדים ביום חול רגיל, פתאום נחשפים לסיפור הזה. היינו לפני חודש בבית ספר ברמת גן, בבליך, 17 שגרירי זיכרון. נכנסנו בבת אחת ל-17 כיתות, והגענו ל... אתה רוצה להסביר להם את העניין של שגרירי זיכרון? מה זה מבחינתך? שגריר זיכרון זה אדם שחלקם רואים אותנו כרגע, שהחליט להצטרף למיזם ולספר סיפור לאורך שנים בגוף ראשון. ויש לנו כרגע מעל 200 אנשים שעברו את הקורס. ב10 מקומות שונים, חלקם מגיעים מיישובים שונים. וכמו שאמרתי מקודם, אנחנו רוצים להגיע ל-2000 אנשים, ואנחנו רוצים במקביל גם לפתח מערכת לומדה, כדי להביא את זה גם ליהדות העולם, כי יש המון המון יהודים בעולם שיכולים ללמוד איך לספר את הסיפור. בטח. וואו, שיהיה שגריר עולמי כבר, זה כזה. כן. לשם זה מכוון, לא רק נכון, בארץ. אנחנו נגיע גם לחול עם המיזם הזה. וואי, יפה. אוקיי, אז בעצם מה אתה מבקש מהציבור כדי להגשים את מטרות העמותה?
אז מהציבור אני מבקש ככה, פעם אחת להגיע ולהיות שגריר למי שזה בוער לו בבטן, וזה לא חייב להיות אדם שיש לו זיקה משפחתית. יש לנו למשל בחורצ'יק בן 44 מבאר יעקב, נולד בארץ, ההורים שלו באו מתימן, והוא לקח סיפור של שורד שואה מתל אביב, הוא פשוט פגש אותו, התחבר אליו, ומרגע זה הסיפור הזה עליו, ברגע ששורד השואה 120, ביום שהוא ילך לעולמו, הסיפור שלו באמצעות רואי, שלקח אותו אליו, ימשיך להדהד. אז קודם כל מי שרואה אותנו ורוצה להצטרף למיזם, מוזמן. הבקשה השנייה שלי מהציבור שרואה אותנו, זה לחבר אותנו לראשי עיריות וראשי מועצות, כי הם אלה שצריכים להרים את הדגל וגם לסבסד את קורסי ההכשרה, ואנחנו נשמח לעשות את זה איתם. ואם יש חברות גדולות שרואות אותנו, אז למשל חברה גדולה כמו חברת חשמל, כמו תעשייה אווירית שקנו בזמנו את הקורס, יכולה בהחלט לסבסד את הקורס הזה לעובדים שלה, והנה יהיו לנו עוד 20 שגרי זיכרון, כי זה כמות האנשים שנכנסת לכיתה. וחבר'ה, אם יש לכם גם שאלות שמוצאים לשאול אותנו, אתם מוזמנים לשאול, בשמחה. ואני ככה, בינתיים אני אעבור לעניין זה ממש חשוב שאנשים יבינו את זה, כאילו, מה השירות או המוצר של הלקוחות שלך הכי מתעניינים בו? אז יש פה שני סוגי לקוחות בעצם. יש פה לקוח אחד, אם אתה קורא לו לקוח, שזה אותו שגריר זיכרון, שאותו אנחנו רוצים שהוא יבוא אלינו ויצטרף לעמותה, כשגריר, כמספר. כן. והלקוחות במרכאות, הצרכן הנוסף, זה אותם אנשים ששומעים את הסיפורים. בהקשר הזה דרך אגב, תהיה רגוע, עוד לא פגשנו מנהלת בית ספר, או מורה, או רכזת שכבה, שלא מוכנה שנבוא. אז מבחינה הזאת, הביקוש פה הרבה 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 יותר גדול מההיצע, אנחנו צריכים את הפער הזה לסגור, ובשביל זה צריך מאות ואלפים של שגרירים. אז חבר'ה, תבואו בהמוניכם, יש לכם פה את הלייב הזה, יכולים להפיץ אותו, זה כלי שיווקי מאוד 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 חזק, ואני בטוח שאנשים יבואו ויצטרפו, יש מספר טלפון, ונשאר גם קישור לאתר מסוים, ששם יוכלו להירשם. ואפרופו אתר ודף נחיתה, אני רוצה ככה לשאול אותך, איך אתה משלב את כל התוכן שלך ברשתות החברתיות? אז קודם כל, אחד מהדברים שהמיזם הזה מלמד אותי, זה מה זה פייסבוק ואיך מעלים פוסט. משהו שהאמת היא שעד שהמיזם הזה נולד, מעולם לא העליתי פוסט. הפוסט הראשון שלי, אני תמיד אזכור אותו, כן. היה בשביעי לינואר, תן לעשות חשבון, 4 שנים אחורה, 2018. והוא התחיל במילים, יש לי חלום. וראיתי איזה תגובות גדולות זה קיבל, כי זה, היו לזה מעל 400 שיתופים. בעצם משם נולד המיזם. ברור לי לגמרי שכדי להגיע לקהל הרחב צריך להשתמש ברשתות החברתיות. חלק מהשגרירים שלנו הם אנשים שמבינים בזה, והם עוזרים לי ויעזרו לי בעתיד. הבת שלי שהיא, איך נקרא לזה? משתמשת היטב באינסטגרם, עוזרת לי גם שמה. בדרך להיות אושיית רשת. ואולי גם נגיע לטיקטוק אם זה מתאים. אוי. טיק טוק מתאים להכל, גם הכל, פשוט הכל. זה שאמרתי את המילה טיק טוק, זה כבר מפתיע אותי. יפה. אוקיי. זהו. יפה מאוד. אז בעצם גם יש לך את הדף נחיתה, שאנחנו... נכון, יש לנו דף נחיתה שאנחנו מכירים אותו. יכול לשתף אותו. ואותו אנחנו יודעים לשלוח למי שמבקש וצריך. זה סוג של כרטיס ביקור מבחינתנו. כן. רגע, נעשה הפסק על זה, לא משנה, אחר כך. לא משנה, יש גם קישור, לפעמים זה תופס, לפעמים לא, יש קישור שאתם תוכלו להירשם אליו, להיכנס ולצפות, סרטון נחמד שמסביר מה זה בדיוק, יותר מרחיב גם במלל, בוגרי הקורס שמספרים, מדהים, מדהים, מדהים. אוקיי, אז אם יש לך כמה מילים לסיכום, אני אשמח לשמוע גם הצופים. אני תמיד עושה חיקוי של שמעון פרס בסוף, נזכור ולא נשכח. זה בעצם שם המשחק, ואנחנו פה בשביל לשמר את הזיכרון. שבת שלום ותודה רבה. יפה יפה. אז קודם כל אנשים יקרים, תעשו לייק, תעקבו ותשתפו, כי הלייב הזה צריך להגיע לכל האנשים האלה שצריכים ורוצים להיות שגרירים. אז אם אתם ביוטיוב, אם אתם בפייסבוק או כל מקום אחר שאתם רוצים להפיץ את זה ולשתף, אתם מוזמנים, ולא לשכוח לעשות סאבסקרייב, זה חשוב להפיץ הטוב הזה. אז קודם כל, תודה רבה שהייתם פה, תודה רבה לך שהיית איתי, תודה רבה רבה רבה.
וחבר'ה, אנחנו נתראה בלייב הבא.